שלום לכם וברוכים הבאים לתוכנית מבקרי המדינה, אחת משמורות הטבע שבהם עדיין לא רק מדברים הימין אל השמאל ולהפך, אלא גם נאלצים בחריקת שן להקשיב, והפעם בהנאה גדולה, מכיוון שאנחנו במהדורת ט"ו באב, שהיה רק אתמול. שלום לפולי ברונשטיין. וואו, כזה עוד לא היה, באמת, קסם, נכון. קסם. קסם, בואי לא נקלקל, בוא כותרות. נשמור על זה. היום במבקרי המדינה. בג"ץ דן בחוק הנבצרות, בעוד חברי הקואליציה מאיימים לא להקשיב לפסיקת בית המשפט. האם אנו לקראת משבר? גורמים בקואליציה תקפו בחריפות את צה"ל. האם אין כבר קונצנזוס בחברה הישראלית? וכתב אישום נוסף נגד טראמפ, בעוד ביידן ממשיך להסתבך משפטית. האם זה ישפיע על המרוץ לנשיאות? אוקיי, אז השאלה שעומדת במרכז סדר היום הציבורי היא באיזה זכות, באיזה סמכות בג"ץ דן בכלל בחוקי יסוד? פולי חושבת שאני עם זה בעיה. רשמתי. לא, פולי, כמו מרב המשפטנים בישראל, מבינה שלבית המשפט יש זכות לפסול חוק יסוד, כמו שיש לה זכות לפסול כל חוק, וגם צריך להוסיף על זה, שחוק יסוד במדינת ישראל לא מחוקק בהליך מיוחד. זאת אומרת, אנחנו מעולם לא קיבלנו החלטה וחוקקנו שחוקי יסוד יחוקקו ברוב מיוחד, כמו שאגב בחלק ממדינות העולם מחוקקים. זה פשוט עוד חוק שכתוב עליו למעלה, חוק יסוד. ובכל זאת, בית המשפט לאורך השנים נמנע מלפסול חוקי יסוד, ולא עשה את זה, לא עשה את זה מעולם. זה לא אומר שאין בין סמכותו לעשות את זה, אני רוצה להגיד, בנסיבות המאוד קיצוניות שאנחנו נמצאים בהן היום. אז אני אגיד את הדעה שלי, ואחרי זה אנחנו נעבור, יש לנו עוד אייטם שלם על זה. לצלוח אותו. המהפכה החוקתית של אהרון ברק התבססה על הרעיון שחוקי היסוד שלנו הם חוקה, ועל סמך החוקה פוסלים חוקים. לכן בית המשפט לא יכול לפסול את החוקים שמכוחם הוא פוסל חוקים. לכן שום בית משפט ושום דמוקרטיה לא יכול לפסול את החוקה שמכוחה הוא פועל. לכן משפטני ישראל, האקטיביסטים הקיצוניים, המציאו פטנט חדש, מכיוון שבית המשפט אינו מוסמך לפסול חוקי יסוד, הם טענו שיש משהו מעל חוקי היסוד שבשמם הוא כן יכול לפסול חוקי יסוד, והדבר הזה הוא עקרונות היסוד של השיטה שרק משפטנים יודעים אותם. בקיצור, הציבו את בית המשפט מעל הסמכות המכוננת של הפרלמנט, דבר אנטי דמוקרטי ביסודו. אני אגיד לך שהדיון הזה שיש בינינו עכשיו, שהוא בעצם משקף בצורה רגועה יחסית, צריך להגיד, את המשבר החוקתי הגדול שאנחנו נמצאים בו כמדינה, הוא רק מראה את את הצורך, בצורה רגועה, יופי, זה יפה. בצורה רגועה, כן, שלא מאפיינת אותנו, את הצורך שלישראל תהיה חוקה אכן מסודרת, ושהיא תסדיר בצורה מסודרת ותאמר, איך מחוקקים בישראל חוק יסוד, איזה סמכות יש לבית המשפט ביחס לחוקי יסוד, שתקרא לחוקי היסוד שלנו אחת ולתמיד חוקה, ושלישראל תהיה חוקה. אני לא חושבת שאנחנו ברגע בזמן שאנחנו יכולים לעשות את זה בהסכמה רחבה, אבל אני חושבת שכולנו מבינים כרגע שהמשבר החוקתי שאנחנו נמצאים בתוכו, נובע מכך שחזרה לנו אז חוקה. יפה, אז הפטיש עובר אלייך, מכיוון שבמילא השמאל מחליט, ואנחנו עוברים. בא חבר כנסת, הוא אומר לה, אפרת, זה פשיטה, שבגלל זה חוקקנו, את צודקת. מה את חושבת, הוא אומר לה, שחוקקנו כי סתם קמנו ואמרנו, וואו, החוק הזה לא ברור? האירוע שבאחו עשינו את זה בגלל אירוע נתניהו, יותר ברור מזה? אי אפשר. אם חס ושלום הוא יפסול את עילת הסבירות או יתערב בחוקי יסוד, הוא הולך לעבור על החוק, נקודה. ולכן השאלה היא... לא, האם, מה אנחנו נעשה? איך אנחנו נגיב לפורעי חוק שנמצאים עם גלימות וחליפות? אנחנו באופן עקרוני, אם בג"ץ חלילה יעשה את הטעות הזו ויפגע בעיקרון הדמוקרטי שהמחוקק זה הכנסת, אנחנו נמצאים במבוכה, ולדעתי אנחנו לא צריכים לחבל את החלטת בג"ץ, כמו שהוא לא מחבל את החלטת הכנסת. האירוע הזה שעכשיו ראינו בקליפ, הוא מזכיר לי, הוא מחזיר אותי לסרטון וידאו שאני מניחה שרוב הציבור זוכר, שבו ראש הממשלה נתניהו, אז לא ראש ממשלה, אלא יושב ראש האופוזיציה בתקופת אולמרט, אומר שראש ממשלה ששקוע עד צוואר בחקירות, אין לו מנדט ציבורי ומוסרי להמשיך לכהן בתפקיד, כי יש יסוד להניח שהוא יפעל לטובת האינטרסים האישיים שלו ולא לטובת המדינה.
והשבוע אני חושבת שפרסמו בערוץ 13 סקר שהראה ש-60% מהציבור חושב שנתניהו פועל מתוך אינטרסים אישיים ולא מטובת המדינה, ורק 30%, רק 30% מהישראלים חושבים שנתניהו פועל לטובת המדינה. ואני חושבת שבתוך סיטואציה כזאת, שאנחנו ניגשים לדבר הזה שעומד היום בפני בית המשפט, ובית המשפט מסתכל על חוק יסוד, תיקון לחוק יסוד, שברור לחלוטין שהוא פרסונלי, הוא עוסק בנבצרות של נתניהו, שזה כנראה דבר שמאוד מאוד מדאיג אותו בצדק, בדיוק שגם אותנו מאוד מדאיג שאלת הנבצרות שלו והאינטרסים האישיים שלו. אז אנחנו מסתכלים על הרגע הזה, ואני חושבת שכשאתה אומר כן או לא זכאי לפסול חוק יסוד, מי יציל אותנו? מי? הרי בשיטת משטר שלנו זה בית המשפט. הוא זה שאמור להציל אותנו מממשלה ומראש ממשלה, שהאינטרסים האישיים שלו הם שמניעים את המעשים שלו. ואני אגיד לך עוד דבר, כל חקיקת חוקי יסוד הפרסונלית הזאת, מה היא בעצם אומרת לנו? והאיום שתהיה התעלמות מבית המשפט, מה זה אומר לנו? שזה באמת, זה באמת מהפכה משטרית. זאת לא רפורמה משפטית שאתם מקדמים. אז אני אתקוף את הנקודה כך, אם יריצו את השעון. אני חושב שהוויכוח העקרוני בינינו הוא על מה מקור הסמכות. העניין עם נבצרות, נבצרות נועדה למקרה שראש הממשלה אינו קשיר, לא למקרה שבית המשפט יחליט שהוא פוסל תוצאות של בחירות, בניגוד לחוק יסוד, כי חוק היסוד מאפשר לראש הממשלה לכהן תחת כתבי אישום, החוק, נכון. התיקון הזה לחוק היסוד, חוקק ב-73 חברי כנסת, הסכמה רחבה, כדי שהפרקליטות לא תוכל להדיח ראשי ממשלה. אז הבהירו את חוק הנבצרות, שחוק הנבצרות זה לא מכשיר בשביל בית המשפט להדיח ראשי ממשלה. הדבר המדאיג שקורה פה זה השאלה מאיפה מקור הסמכות. והרעיון שבית משפט יפטר ראש ממשלה מכהן, כלומר יבטל בפועל את רצון הבחירות, הוא רעיון מסמר שיער. וזה קשור גם לכל מה שאמרת קודם. כל הזמן מדברים על הסמכות של בית המשפט, הסמכות של בית המשפט. מה מקור הסמכות בחברה דמוקרטית? יש מקור אחד לסמכות בחברה דמוקרטית. המקור הזה הוא האזרחים. העיקרון שעליו יושבת כל המערכת הוא ממשל והסכמת הנמשלים. הפונקציה הכי חשובה שהנמשלים עושים זה כתיבת חוקה. הרעיון שבית המשפט יפסול את החוקה, כלומר אצלנו את חוקי היסוד, הוא רעיון שכל בן אדם עם אינסטינקט דמוקרטי היה צריך להתקומם נגדו. לכן מה שבית המשפט הולך לעשות הוא דבר לא חוקי, והפריימינג שעשו לנו לשאלה הזאת, האם ראש הממשלה ימרה את פי של בית המשפט, זה פשוט הפריימינג הלא נכון. הפריימינג הנכון זה האם בית המשפט מתכוון לעבור על החוק. דבר ממש מטורף. כן, אז קודם כל אני כמובן לא מסכימה איתך שאם בית המשפט יפסוק כפי שיפסוק, כן, הוא יעבור על החוק. זו אמירה בעיניי שהיא מגוחכת. אני כמובן מתנערת ממנה. עכשיו אני רוצה להגיד, האם בית המשפט כפוף לחוק? רגע, אז אני רוצה להגיד, אני מסכימה איתך שבדמוקרטיה הריבונות, הכוח צריך להיות אצל האזרחים. אני פשוט כופרת, אני כופרת בתחושה שהימין היום מפיץ במין פופוליזם כזה, כאילו זה בא אך ורק לידי ביטוי בממשלה. הנה, אני עכשיו נתתי לך דוגמה, שבה ראש הממשלה, שיש לו חקירות, שהציבור חושב שהוא מונע מאינטרסים אישיים שלו, בשביל זה קיימת מערכת שלמה, מערכת המשפט, מערכת אכיפת החוק, והיועץ המשפטי לממשלה, שאגב, בסוגריים, אמרה כבר שהיא לא מתכוונת לדון בנבצרות של נתניהו, היא אמרה שהיא לא מתכוונת לדון, אין פה איזה עננה מעל הראש הסיפור אבל, הזה. אבל אני שואל אותך שוב, מה מקור הסמכות לזה? מה מקור הסמכות? אז מה שיפה במדינה דמוקרטית זה שיש איזונים ובלמים, בסדר? אין מקור סמכות אחד. לא. הציבור בעצם ממנה, לא. הציבור ממנה הציבור שורה של הסמכות, גופים אבל זה מקור שאמורים הסמכות הוא רק לוודא, הציבור. רגע שיש איזונים, כרגע אתם מנסים לבטל את האיזונים, בעצם בניסיון לנטרל את בית המשפט, וכל הזמן להגיד, אין לו סמכות ואין לו זכות, ובוא ננטרל אותו ובוא נקטין אותו ובוא נחליש אותו כדי לאזן. אתם לא מאזנים, אתם מפרים את האיזון ואין יותר הגנה לאזרח. אתם מפשיטים אותנו האזרחים מההגנות עלינו מפני ראש הממשלה ששקוע עד צוואר בחקירות ויש לו אינטרסים אישיים. אבל פולי, מקור הסמכות הוא האזרחים. בישראל יש בית משפט שאין שום גבול לסמכותו, שמצפצף על החוק, שמפרש את החוק הפוך מהמילים של החוק, שאומר שזה בסדר. יש בישראל בעיה עצומה של הפרת האיזונים. בית המשפט דרס את הפרדת הרשויות. אין שום בית משפט בעולם שיכול לפסול כל החלטה של הרשויות האחרות. כל החלטה שהיא, ואת רוצה גם חוקי יסוד. זה אומר שבית המשפט הפך לאספה המכוננת. אתם מבינים מה אתם עושים? אנשים
אמונים יבטלו את הרצון הדמוקרטי. אז אני רוצה להגיד... את מבינה שזה מה שאת אומרת. על מה שאמרת, רק שתי אמירות קצרות, שהן נראות שהן סותרות אחת את השנייה, אבל הן לא. בסדר? האחת היא שאני לא חושבת שאתה צודק שלבית המשפט יש כוח בלתי מוגבל, אין לו כוח בלתי מוגבל, רגע. ובצד השני, לכאורה סותר, חשוב לי להגיד את זה גם, אני בעד לאזן את כוחו של בית המשפט. אני בעד, תמיד הייתי. הייתי עוד לפני שיריב לוין אמר שצריך. אבל אני חושבת שנקלענו למשבר הזה, כי במקום לגשת למלאכת האיזון של המערכת הדמוקרטית שלנו, ולוודא שבית המשפט מוגבל בכוחו, באתם לנטרל אותו, באתם לבצע הפיכה משטרית, לא רפורמה משפטית, ובגלל זה אנחנו בתוך הכאוס המאוד גדול שאנחנו נמצאים. הרפורמה רק מגבילה את בית המשפט. היא ממש עטפה מכל הכיוונים את בית המשפט במין שריון שלא מאפשר לו לעשות שום דבר. הרפורמה המקורית. אבל הבעיה היא שבית המשפט יכול לעשות הכל, ואתם רוצים עכשיו שהוא יהיה גם הסמכות המכוננת. אני מפנה את תשומת ליבך שאין דבר כזה בשום דמוקרטיה, ובית המשפט שלנו גם יש לו וטו על בחירת חבריו. בסדר. והסיבה שאתם לא מוכנים לוותר עליה, זה לא קשור לראש הממשלה, זה כי השמאל באופן עקרוני שולט דרך בית המשפט, והוא לא מוכן שאנחנו ננצח בבחירות. אני שוב נורא פשוט. לסיום, שזה בגלל שהפשטתם אותנו מכל הגנה, והשארתם אותנו חלשים ושברירים. מול ממשלה דורסנית, איזה הגנה, שאין לה שום גבולות. איזה מזכויותייך נפגעו? אבל אנחנו צריכים איזה, לא, רגע, עוד לא. איזה מזכויותייך נפגעו? מה זאת אומרת? אחת, לדוגמה. זה מה שהחקיקה הזאת מבקשת לעשות. איזה זכות שלך שאני נפגע? אני אתחיל להגיד לך, לא, אבל, על מה? טוב, אז עוד מילה אחת לפני שאנחנו עוברים. בשיטה שלך, מה יגן עלינו מפני בית משפט דורסני? כי יש לנו פרקליטות דורסנית שרומסת זכויות אדם, ובית משפט שהוא חותמת גומי שלה. שוב, גדי, אני ממש חושבת שצריך לבצע תיקונים חקיקה כדי לאזן בין בית המשפט, הממשלה והכנסת. אני גם חושבת שצריך לחזק את הכנסת. אני חושבת שצריכים להיות לנו שלוש רשויות, אבל אני גם חושבת שעכשיו אנחנו צריכים להמשיך. חיים ביודעים לבקר את האלוף שאנחנו בתוך השטח ואנחנו רואים את המשמעות של המעשים שלו שהוא מגבר מחבלים ובצד השני הוא מתאמר ומתעלל בתושבי יהודה ושומרון. למערכת בראשות אלוף הפיקוד בצה"ל, אלוף פיקוד מרכז בצה"ל, יותר חשוב לאפשר חופש תנועה לפלסטינים על פני שמירה הרמטית על ביטחון הישראלים. אני חושב, אני לא יודע להסביר כל אחת מן הביקורות לחוד, אבל אני חושב שיש תחושה הולכת וגוברת בימין, שהצבא הוא נוטה בהדרגה והופך יוני, דבר שהוא לא תפקיד של הצבא, ושמאלני באופן מאוד קיצוני ומוטה בשכבות הגבוהות שלו. וכל הזמן אמרו לנו שזה לא נכון, אבל אנחנו רואים מה קורה עם הלשעברים, ועכשיו יש לנו חבורה שערורייתית של לשעברים, שאמרו שבמקרה של משבר חוקתי, הצבא צריך להפר את החוק ולהישמע למה שהם קראו בשם האירוני שלטון החוק, כלומר לשופטים. זאת אומרת, פוטש של בית המשפט בעזרת הצבא נראה לכל הלשעברים האלה דבר סביר בדמוקרטיה. אז יש לנו את זה מצד אחד. מצד שני יש את הרעיון, כמו שבני גנץ אמר, שיותר חשוב להגן על חיי חפים מפשע מאשר על חיילנו פעם. הניסוח לא לגמרי מדויק, אז אני לא עומד לגמרי מאחורה. ועכשיו את הניסוחים האלה על חופש התנועה של הפלסטינים. תוסיפי על זה את הדבר המטורף שהיה רגע מרד בצבא. קצינים אימו על הפרלמנט, ואז אנחנו רואים את ראינו, הקראנו את הוידאו הזה בתוכנית הקודמת, את רמטכ"ל הסרבנות הרצי הלוי, שזה מה שידבק עליו, אם הוא לא יתעשת, עומד שם ופחות או יותר מתחנן בפני אנשים שעשו מרד בצבא. זה פשוט אנשים שכבר לא מבינים מה זה צבא, לאן אנחנו מכוונים שהדבר הזה יגיע בסוף. הצבא אולי יהיה לנו חולצות של שלום עכשיו, לאן זה הולך? תראה, אני חושבת שאתה מבטא משבר אמון מאוד מאוד גדול והולך ומעמיק באמת בין הימין תומך הממשלה הזאת לבין הצבא וכוחות הביטחון. אבל אני רוצה רגע לטעון לטעון שהדבר הזה קרה לא בגלל שהצבא נהיה שמאלני או בגלל שהימין נהיה מטורף ופופוליסטי וסוכן כאוס.
מה, תראה, אתם כל הזמן מדברים אצלכם בימין על הטרלול הפרוגרסיבי, ואתה יודע שאני טוענת שהטרלול הפרוגרסיבי היום זה אתם. אתם פשוט ניגשים היום לישראל לפרק את הכל. אתם באתם לפרק את הצבא, את האקדמיה, את המשטרה, את הפרקליטות, את בית המשפט, לפרק ולא להשאיר, את הציונות, את מגילת העצמאות, את הכל, את הכל. לא להשאיר אבן על אבן. וצהל, שזה אולי הדבר האחרון שחייב להישאר בקונצנזוס, אולי הדבר הכי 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 חשוב והכי קדוש, שגם היה האחרון שנשאר בקונצנזוס, גם אותו היום אתם מפרקים. ותשים לב, זה אפילו כבר לא הצבא, זה יואב גלנט, שר הביטחון של ממשלת נתניהו, של הממשלה שאתם בחרתם בה, שגם אותו אתם תוקפים ועליו אתם לא סומכים, וגם הוא נהיה שמאלני מבחינתכם, ולא עוצרים רגע לחשוב, האם יכול להיות שכל הסיפור הוא שהצבא הוא אחראי, הוא שקול, הוא לא שמאלני, הוא דואג לאינטרסים הביטחוניים. כל מה שמעניין אותו זה שאנחנו נהיה מסוגלים להתמודד ביחד עם החיזבאללה שעל הגדרות. ולכן, תקשיב, אתם מחלישים אותנו, אתם מפרקים אותנו ואתם משחקים באש. אני אשתלט בעזרת מדיטציה על זעמי הרגע. באמת? והעיר רק מנקודת מבט לא סובייקטיבית ככל שאני יכול, שכל מה שאמרת נראה לי פשוט תמונת מראה הפוכה לגמרי. אנחנו נבחרנו עם 64 מנדטים, הצענו רפורמה מאוד צנועה, שאומנם תחרסם בכוחכם, אומנם תחרסם ביכולתו של השמאל לשלוט גם כשהוא מפסיד, ואתם החלטתם לשרוף את המדינה, החלטתם על סרבנות, החלטתם למוטט את הכלכלה. את שמעת מה אמר משה רדמן ממנהיגי המחאה? הוא אמר, אנחנו יודעים איך אנחנו נפיל את הממשלה. אנחנו נפיל את הממשלה על ידי זה שנוציא מפה את הכסף, ואז אנשים יחנקו, ולא יהיה להם איך לשלם את המשכנתה, ולא יהיה להם כסף ללכת לסופר, ואז הממשלה טיפול. זה מה שאתם עושים, אתם מבעירים את המדינה, אתם שרפתם את הצבא, אתם הרסתם את האמון בכל המוסדות, ואתם עכשיו אומרים שאנחנו מתפרעים, אתם הכל. פשוט אין לכם לא חוק, לא אלוהים, לא מוסר ולא עקרונות, רק צדקנות. אתם פשוט נולדתם צודקים, פולי, גדי. ולא משנה העובדות. זה תכונה גנטית אצלכם, אתם צודקים. תראה, אני רוצה להתחיל... מצחן בעיניי, לרגע אמרת, אנחנו צודקים, וואלה. נכון, זה ממש נכון. אני רוצה להגיד שהבסיס מתחיל באמירה הראשונה שלך בחלק הזה שבה אמרת, באנו עם רפורמה קטנה, או רפורמה צנועה, לא זוכרת איך קראת לזה. גדי, ברצינות, אני חושבת שהתזה שאני מנסה להגיד בכל התוכניות וגם בתוכנית הזאת, זה שאתם באתם לבצע שינוי משטרי, רגע, שלא ישאיר... אבן על אבן במדינת ישראל, לפרק את הכל, לוודא שיש לכם כוח מוחלט. כנגד זה יצא ציבור גדול. את יודעת שבית המשפט יכול היה להמשיך לפסול חוקים? רגע, שנייה, אבל את יודעת, האייטם על הצבא, רגע, האייטם על הצבא, ובשורה התחתונה אני רק רוצה שתדע, אם אתם תמשיכו בדרך הזאת, בסדר, שאתם ממשיכים לתקוף ולחרסם על היסודות, הרי כולנו יושבים על היסודות האלה, צהל הוא אחד היסודות הכי הכי, זה הוא ממש פילר כזה, הוא ממש... אנחנו סירבנו פקודה? אתם? אנחנו סירבנו שירות? תסתכל על הקליפ שראינו, רגע. אנחנו איימנו לפרק את הצבא? מי? תסתכלי לי בעיניים, תגידי לי. גדי, זה מה שאת חושבת, גדי, פולי? ברצינות. כן. אנחנו פרקנו את הצבא? אני חושבת שראינו עכשיו התקפות מטורפות של אנשי הקואליציה, שרים בממשלה, חברי כנסת מהקואליציה שלכם, על שר שלכם. אתם פשוט מכרסמים ומכרסמים. שר שצריך ללכת הביתה, אותה. כי הוא עזר לכם לפרק את הצבא. הנה, בבקשה. כן, לזה כן. אני מתכוונת. כשהתחילו הסרבנות, כל תגידי, מי שחושב שאתם לא מהחוץ צודקים, התרבנות, הוא שמאלני, הוא בוגד, לא, והוא צריך ללכת הביתה. לא, תשלחו הביתה. סליחה, את כל מי שמנסה להראות שר ביטחון שלא דעת. מטפל בסרבנות בצבא, זה בסדר? זה בסדר? אם היו גולנצ'יקים מסרבים, לא, זה לא יאומן שאני צריכה להגן על גלנט, שר הביטחון שלכם, שאתם יודעים מהליכוד. אני מגנה על הממלכתיות הישראלית, ואני חושבת שכשאתם תוקפים אלוף בצהל, שהוא אפילו לא פוליטיקאי, שעוד רק עושה את עבודתו נאמנה, וחברי קואליציה תוקפים אותו כאילו הוא עובד בשביל הפלסטינים, אתם תתפרקו, הימין יתפרק, הממשלה הזאת תתפרק על הדברים האלה, כי אתם איבדתם שום קשר למדינה, ללב של המדינה. הישראלים רואים את זה. ענן מספר 7. את מוכנה להגן על זה שטייסים יאיימו, שהם לא... אני לא מגנה על סרבנות. אז סרבנות היא לפרק את הצבא, את מסכימה? אני לא מגנה. אתמול היה כנס של 300 טייסים, שהיחידי שדיבר שם נגד סרבנות היה בן הזוג שלי, הלך לשם ודיבר... כל הכבוד לו. לא, היחידי. אבל אז למה את אומרת... אני לא תומכת בסרבנות, אני לא מעודדת סרבנות. אבל הסרבנות היא לא לפרק את הצבא? אבל אין, רגע, שנייה, גדי.
אין להשוות בין נציגי ציבור, חברי כנסת ושרים בממשלה שמנהלים את המדינה, לבין טייסים. זה לא כוחות. אין חבר כנסת אחד שאני מכירה באופוזיציה שתומך בסרבנות. חברי הכנסת שאני בחרתי בהם באופוזיציה, שוללים סרבנות ולא חותרים נגד צה"ל. צריכים להתקדם. בסדר? היה מעניין אותי לדעת מי גינה. בואו נתקדם. יאללה. אני לחלוטין שוקלת את זה. ברור שזה לא הפתרון. ברמה האישית, כל אחד עושה את החשבון של עצמו. אני נצר לאנשים שברחו בזמן. אז... רגע לפני שאנחנו מגיעים לכמה יעזרו או לא יעזרו, עצם זה שיש כזה שיח וכאלה רגשות, זה מצד אחד מאוד טבעי, כי מה שקורה בחברה הישראלית מחלחל באופן טבעי גם למערכת הבריאות. מצד שני זה אכן כואב. בפתח דבריי, גדי, אני חייבת להגיד לך, גם זה מאוד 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 כואב לי לראות את זה, וגם אני בחיים לא אאיים שאני אעזוב את הארץ, לא בסרבנות אגב, ולא שאני אעזוב את הארץ, ואני חושבת שזה דבר לא נכון לעשות, אני חושבת שאנחנו צריכים להחליט, ואגב, רוב ציבור המחאה יהיה פה באש ובמים, ויאבק עד טיפת דמנו האחרונה, על המדינה שאנחנו אוהבים ושייכים אליה. אוקיי? זה בשביל ההתחלה. יחד עם זאת, אני רוצה להגיד שאני מאוד מאוד מבינה, בגלל שאני באה מהקבוצה הזאת, את הכאב ואת הפחד, בסדר? כמעט את הזעם שיש באנשים האלה. אני רוצה להגיד שאני חושבת שרובם לא מאיימים בעזיבה הרופאים. אתה רואה אותם, ראיתם אותם, הם מפגינים, הם נאבקים, הם נלחמים, הם חלק גדול מהמחאה. אני אגב בכלל חושבת שאנשי ימין צריכים להרגיש, אני יודעת שזה קשה לכם, כי אתם כל כך בזעם כלפי המחאה, ואתם צריכים לשמוח שאנשים פה נאבקים כי אכפת להם, כי הם לא הולכים לשום מקום, כי זה שלהם, כי הם כאן באש ובמים. ובעניין הרופאים, אז פה צריך להגיד, למרות שאני לא מזדהה עם זה, בסדר? אני לא חושבת שצריך להיים בעזיבה, בטח לא רופאים, אני חושבת שהם אנשים מצוינים, אני חושבת שהם צריכים להישאר. אבל בסוף אני חושבת שהסיפור פה הוא אחריות של הממשלה, אני חושבת שזה אחריות של הריבון. זה נכון לגבי ההייטק והכסף, וזה נכון לגבי הטייסים, וזה גם נכון לגבי הרופאים. כשהעסק מתפרק, כשכל כך הרבה אנשים מאיימים לעזוב, אנשים שאנחנו זקוקים להם, אנחנו באמת זקוקים להם, הם עמוד אגב, זה עמוד השדרה של המדינה במובן שזה רפואה וזה ביטחון וזה דברים שאנחנו ממש זקוקים להם. הריבון, ראש הממשלה, צריך לשאול את עצמו מה הוא עושה ומה הוא עוצר כדי שלא ניקלע למשבר הזה. טוב, אז אני חושב, אולי בשורש כל המחלוקת הזה, זאת כשמי שבא מימין אל תוך הוויכוחים האלה, למה הם נראים לו כל כך אבסורדים? כי אנחנו, שאנחנו חיים בתוך הפוליטיקאים שלנו, יודעים שלאף אחד לא הייתה כוונה לא לעשות דיקטטורה, ולא דיקטטורה משיחית, ולא מדינת הלכה, כל הדבר הזה, אנחנו מסתכלים עליכם, משפשפים את העיניים ואומרים, מה? ואז, אצלנו, הסיפור נראה אחרת, הוא נראה ככה, אנחנו טיפה הזזנו לכם את הגבינה, הרפורמה הזאת היא באמת קטנה, היא לא גדולה, זה לא נכון. אז הרפורמה הקטנה של יריב לוין, שאחר כך ביטנו אותה והיינו מוכנים לדבר אליה, ואתם, הצד שלכם, לא את ספציפית, אני יודע שלך יש הצעה, הצד שלכם לא הגיש שום נייר ולא מוכן לשום פשרה. אנחנו הבנו את הסיפור, אתם מחזיקים ברוב הכוח, ואם אנחנו נזיז את הגבינה שלכם מילימטר, אתם תשרפו את המועדון, אתם תשרפו את הצבא, והרופאים שעשו את הדבר הבלתי יאמן, ולמטרה פוליטית הכריזו על שביתה, אגב, לא על דעת כל הרופאים, הרופאים שנשבעו את שבועת היפוקרטס, אני שאלתי איזה רופא בטוויטר והוא לא ענה לי, שאלתי אותו, אם אתה צריך לטפל במחבל, ובאמצע הטיפול במחבל, תגלה שהמחבל היה בעד הרפורמה, אז אתה תפסיק? האנשים האלה פשוט איבדו לחלוטין כל מצפן מוסרי אנושי בסיסי. אנשים שנשבעו שבועת היפוקרטס משאירים מטופלים לא יודע מה, לגסוס בדרך לניתוח. זה לא נכון. אנשים דחו לאנשים ניתוחים. עכשיו אני לא יודע אם את ראית אצל ראל סגל בתוכנית, התקשרו לאיזה רופא שובט ואמרו לו אני צריך תור דחוף, אני לא יודע מי זה שעבד עליו, ואז הוא אמר אין אני שובט, אז אמרו לו אבל מה עם שרפ? שרפ כן, 1,300 שקל אתה יכול לבוא אחר הצהריים. בגלל שזה היה הזמן שלך ולא לא רציתי לקבל צהוב או אדום, אז לא עצרתי אותך בזעם, אבל אני רוצה להגיד לך שהדבר הזה שאתה אומר, כאילו רופאים נתנו לאנשים להיפגע, או למות חלילה, בגלל הסיפור של הרפורמה, לא, שביתה, סליחה, שביתה אנשים גם עושים על השכר שלהם, בסדר? בוא, שביתה של רופאים ושל אחיות זה לא דבר חדש פה? לא, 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 זה לא הורג אנשים, זה לא הורג אנשים. סליחה, הדבר הזה... ניתוחים, ניתוחים. אני רוצה רגע לעצור ולהגיד משהו. זה גומר אותי. האופן שבו
שבוע אחרי שבוע, תקשיב רגע, תקשיב, טיפה אמפתיה. זה גומר אותי. שבוע אחרי שבוע אתה יושב פה, ואתה מדבר על אנשים, אני רוצה להגיד, לא רק חברים שלי, בני משפחה שלי, השכנים שלי, החברים שלך, השכנים שלך, בני המשפחה שלך, ואתה מדבר עליהם כמו טרוריסטים, אתה מדבר עליהם, אתה קורא להם טרוריסטים, ולפני שבועיים זה מה שעשית, רגע, על טייסים. זה טרור. לא, זה לא טרור. זה טרור. זה בדיוק הנקודה. אתם בימים פשוט איבדתם היכול שלכם להסיט נגד אנשים שהם, לא רק שהם עמוד השדרה של המדינה, לא רק שהם בשר מבשרה, לא רק שהם אזרחים מצוינים וטובים והכל. הם בשר מבשרו שלי ושלך. בסדר, אתם טובים, אתם עמוד השדרה. למה בשם המאבק? אתם המשלמים, אתם המשרתים, אתם הגאונים. לא, לא אנחנו, אתם, אתה גדי. אבל גם לנו יש קול בדמוקרטיה. גם לנו יש קול. גדי, לא נעים לי להגיד לך, גדי, זה לא אני ואתם בעניין הזה. אנחנו באותו צד בינינו, בגלל זה מדהים אותי. איך אתה מסוגל לבוא ולדבר ככה, שבוע אחרי שבוע לאנשים? אתה אשכרה אמרת עכשיו שרופאים הפנו את הגב שלהם לאנשים שעמדו למות, איך אתה יכול להגיד דבר כזה? זה טירוף. זה טירוף. עכשיו אני רוצה להגיד לך, כשאתה מדבר ככה, מה הפלא שרופאים, בסדר, שמציעים להם מענקי מחקר ותפקידים יוקרתיים בכל מקום העולם, ופה מתייחסים אליהם כמו שאתה מתייחס אליהם, כמו רוצחים, לא כמו רופאים. אוי, נו, באמת. כמו בוגדים, לא כמו רופאים. כשהם עושים דבר כזה, אז צריך להתייחס אליהם ככה. מה פלא שהם רוצים ללכת. זה מדינה אוכלת, כרגע המדינה הזאת אוכלת את יושבי הממשלה הזאת, תוקפת את אזרחיה, היא תוקפת אותם ברחוב, היא תוקפת אותם בבית החולים, היא תוקפת אותם בצבא, היא תוקפת כל הזמן. תפסיקו לתקוף את האזרחים. גדי, תפסיק אתה עם זה. איך, לאן אנחנו אמורים ללכת עם זה? בוני, זה כאילו בשום מקום בפולניה לא המציאו כל כך הרבה פולניות. אתם עושים את כל הדברים האלה, וזה אשמתנו תמיד. תמיד זה אשמת הממשלה. אשמת הממשלה. נאבקים על מה שאנחנו מאמינים בו. שאתם עושים... מה קרה? שביתה של רופאים? זה מצדיק לקרוא להם רוצחים? זה... שביתה של רופאים? מי היה שומע? רופאים שמנסים להשתמש ביכולת שלהם לשבת... רגע, תני לי לגמור משפט אחד. תני לי לגמור משפט אחד, בבקשה. הם יושבים על מקום מאוד רגיש, על צינור קמצן של החיים של אנשים, והם מפעילים אותו כדי שדעתם הפוליטית תגבר על הרוב בפרלמנט. וזה לא נראה לכם מוזר. זה לא נראה לכם טרור. זה לא נראה לכם משהו... כי זה לא דעתם הפוליטית. כי זה תמוד השם. זה העתיד שלהם. אז זה לא דעתם הפוליטית. כי העמדה שלכם היא לא דעה פוליטית, רק שלנו היא דעה פוליטית. שלכם היא האמת. לפני שנתקדם, רק באמת, רק משפט אחד, הכל בסוף חוזר לזה, שאתה אומר, זאת רפורמה קטנה וחסרת חשיבות, בסדר? ואני טוענת שזה האירוע הכי הכי דרמטי, הכי מסוכן, הכי היסטורי, שקרה לנו מקום המדינה, והוא ישנה לחלוטין את המדינה הזאת, מקצה לקצה. זה השורש של הוויכוח. אתה טוען שזה כלום, ואני טוענת שאתם הולכים להפוך את זה. זה באמת השורש של הוויכוח. אנחנו, גם אם כל הרפורמה תעבור, כמעט כלום לא ישתנה. והיא לא תעבור, הרי. היא לא תעבור. בוא נתראה. ראיתי איך מנסים להרתיע אתכם, איך מנסים להלך עליכם אימים, וזה לא יעזור. זה לא יעזור לאף אחד. אני אומר למחלקה לחקירת שוטרים שאני מבין שמפקד היסם עדיין נמצא שם, עכשיו, ממש עכשיו, שההתנהלות היא לא ברורה. מה רוצים? שרחובות תל אביב יהיו הפקר? טוב, אני לא נגד שיחקרו שוטרים שהשתמשו באלימות, רק זה לגמרי ברור לי שהאכיפה בישראל היא לגמרי בררנית, וכששוטרים נוהגים באלימות, אולי הייתה מופרזת, אולי לא, אני לא אני אחליט ואני לא ראיתי את הפרטים, אבל זה ברור שכשמפגינים הפריבילגיים, אז יש סט אחד של קריטריונים, וכשמפגינים חרדים ונתקפים באלימות, זה לא מעניין אף אחד. הנה, הכנו איזה קליפ קצר בשביל להזכיר לנו. אז
כן, אז לחרדים יש יחס אחד, ואז לא חוקרים אף שוטר, וכשפוגעים במפגין פריבילגי, זה לגמרי אחר. אבל אני טועה, אם אנחנו כבר עומדים לחקור שוטרים, אם אפשר בכלל, אחרי הקדנציה של אלשך, שאמר שמחש, שהוא יודע לפרק ארגונים עוינים, ואכן פרק את מחש, האם אנחנו מתעסקים בפשעים הנכונים של המשטרה, בשעה שהמשטרה מפעילה יחידה של 500 איש שעוסקת בדבר לא חוקי, שזה לחדור לפלאפונים שלנו, כמו סקיוריטטס, והדבר הזה משום מה לא זוכה לחקירות, קוראים לזה פגסוס, סוף סוף קמה ועדת חקירה הזאת, משטרה שמפעילה איומים על בני משפחות של חשודים, זה דבר, עושים פשעים אינסופיים, אף אחד לא חוקר את זה, ואז נותנים אגרוף לפריבילג, שזה לא בסדר, ואז אנחנו מקימים את מחש ואיפה החקירות וכל העולם. טוב, אז אני לא שותפה דווקא להתקפה המטורפת הזאת על משטרת ישראל, ואני חושבת שאפרופו זה שדיברתי קודם על הצורך לשמור על היסודות שלנו ועל המוסדות שלנו ועל הממלכתיות שלנו, אני גם חושבת שאנחנו צריכים לשמור על משטרת ישראל ולא להתקיף אותה. ואני רוצה להגיד לך שבתור מי שהולכת להפגנות כל מוצאי שבת, ו-90% מההפגנות הן מאוד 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 שקטות ומאוד רגועות, אני באה עם הבן שלי ואין שם אלימות והכל, כל הפגנה בקפלן במוצאי שבת נפתחת במחיאות כפיים לשוטרים ובאמירה לשוטרים, תודה רבה על כל מה שהם עושים כדי להגן על המשתתפים בהפגנות וכולי. מה זה ברור? כי זה לא מה שעושים לחרדים. בסדר. ויחד עם זאת צריך להגיד שבשוליים, תפסיק לב, שבשוליים, כמובן שיש שוטרים אלימים, זה לא כל השוטרים, זה בשוליים וצריך לטפל בזה, רק מה העניין? זאת אומרת למשטרה, הסיפור לא השוטרים, הסיפור הוא בן גביר. הסיפור הוא השר לביטחון פנים. כשהוא קורא לאכיפה הרבה יותר דורסנית, והוא מבקש לראות הרבה יותר דם, והוא שולח את המשטרה עכשיו לבוא עם עלות לתוך ההפגנות, אתה מבין שמה שהוא הולך לעשות, זה דיכוי של הפגנות. משטרה לא אמורה במדינה דמוקרטית לדכא הפגנות. היא רק אמורה לשמור על הסדר. ולכן אני מצפה מהמשטרה להגיע להפגנות האלה, ולעצור אנשים, לעצור אותם, לשים עליהם מזיקים, לשים אותם בזינזנה. או אגב, קרה לי בעבר. אין שום בעיה. אם מישהו מפר את החוק, צריך לשים עליו מזיקים ולשים אותו בזינזנה. אלימות זה לא חלק מהסיפור הזה. לקבל אגרוף זה לא חלק מהמשחק. נכון. אז אני לגמרי מסכים עם הדבר הזה, ובטח לא צריך לדכא שום הפגנות, אבל כן צריך לשמור על הסדר הציבורי, ואכן צריך לעצור אנשים. וכשעוצרים את האנשים הפריבילגיים, הם משתחררים באותו לילה, וכשעוצרים אנשים בהתנתקות על דברים הרבה יותר קטנים, אז הם נשארים עד סוף ההליכים, מוגשים כתבי אישום פה, לא הגישו שום כתבי אישום. אז אם אתם לא רואים שאתם שמים לנו בפנים את האכיפה הבררנית, אז אתם פשוט חולמים. אתם כל הזמן, הדמוניזציה שאתם עושים של הימין, אין בה שום מקום לראות את זה, שאם הדבר הזה ייגמר ככה, כמו שנראה שהוא ייגמר עם רפורמה כל כך דרדלה, יש פה ציבור שלם שירגיש, עזבי אם עכשיו הוא מוצדק או לא. הציבור הזה חושב שאתם מתנהגים כמו בעלי הבית, הציבור הזה חושב שאנחנו אמרנו, גם לנו יש, גם הקול שלנו נחשב, והוכחתם לנו שלא. ולכן יש גם את המשטרה, וכשצריך, המשטרה תפרוס את ה... בטח שמוחאים כפיים, תפרוס שטיח אדום לפני, שהיא אגב לא לפני עושה. זה. ואני רוצה, ואני אומר שדווקא אני השתכנעתי מדוקטור מור אלטשולר, שזה טוב שהיה עמי אשד. כי אני משוכנע שאהוד ברק, אני לא יודע אם ראית הסרט שלו עם 555, יש פה פרובוקטורים שרוצים דם ברחובות. כי התיאוריה של אהוד ברק, אני לא מדבר על חזונו האפוקליפטי של חברו, שהוא עכשיו מתכחש לו, שכשיהיו גופות של יהודים שהרגו יהודים בירקון, אז הוא אמר לו, אהוד יקראו לך. אז אני לא אומר שהוא מנסה להגשים את החזון הזה, אבל בוודאי יש פרובוקטורים שחושבים שיהיה יותר טוב אם יהיה דם וגולגלות מפוצחות, ויהיה יותר כאוס, כי זה יעזור להפיל את הממשלה. אז אני רוצה להגיד לך שכשאתה מדבר על מי שרוצה לראות דם ברחובות, שוב, זה נורא נורא מצחיק אותי כשלוקחים את אהוד ברק, שהוא לא נבחר ציבור, למעשה אגב כשהוא הקים מפלגה ורץ איתה, הוא אפילו לא עבר את אחוז החסימה, אנחנו לא הצפנו לאהוד ברק, הוא לא מייצג אותנו. אבל הוא מנהל את העסק. השר לביטחון פנים, שאחראי על המשטרה, בסדר? שיושב אגב בקבינטים, הוא בן אדם מאוד מאוד חשוב, הוא זה שמורה למשטרה, הוא בעצם משסה פה ציבורים אחד נגד השני, הוא משסה את המשטרה נגד אזרחים. הרי כשהוא אומר לנהוג ביד קשה, כלפי מי הוא מתכוון לנהוג ביד קשה? באזרחים. באזרחים אגב שרובם... במי שמפר חוק. עוד פעם. לא במי שמפגין. ואני אומרת אותם, מה זה יד קשה? עוצרים, שמים בזינזנה. לא צריך להגיע למצב של אלימות, השוטרים לא צריכים להגיע עם עלות להפגנות, ובשורה התחתונה, בראיית
מקרו. בסדר? אם נעלה רגע קומה אחת למעלה ונסתכל על כל האירוע הזה שאולי אתה חושב שהוא יותר קטן, ואני חושבת שהוא אירוע היסטורי ומאוד מאוד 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 מסוכן. יש פה ציבורים, אנחנו בתוך מלחמת אזרחים, קרה, בסדר? אנחנו במלחמת אזרחים כבר, ברחובות ישראל מתנהלת, מזל שבינתיים רק קרה מלחמת אזרחים. ומי שעומד בראש המשטרה, כרגע משסה ציבורים אחד בשני בחוסר אחריות מטורף. אגב, גם בימין, גם בין תומכי הממשלה, יש מי שמבקרים אותו על זה ואומרים את זה. אז בואו לפחות נסכם שמשטרה ואזרחים לא צריכים להיות במלחמה. נכון? הם צריכים, המשטרה יש לה תפקיד אחר, והוא לשמור, נכון, לשמור, לשמור על הסדר ולשמור על המפגינים על סדר, לא, ועל האזרחים. לשמור שאנשים לא יפרעו את הסדר. אזרחים מפגינים ואזרחים שעוברים... בסדר גמור, הווה... כשאני אגיד לך מה אני חושבת על ערוץ 14, אני רוצה להגיד שני דברים מקדימים. בסדר? אחד, אני רוצה להגיד שאני ממש נגד חרם. חרם זה לא כלי שאני, לא רק שאני לא אוהבת אותו, הוא ממש בעיניי דבר מזעזע, ואני לא אוהבת אותו לא מימין ולא משמאל. אני ממש יצאתי אקטיבית גם נגד חרם על מוצרים מההתנחלויות, גם כשהחרימו את קרן הקולנוע של השומרון וכולי, אני נגד חרם. זה דבר ראשון. דבר שני, אני רוצה להגיד שכשהתחיל ערוץ 20, בסדר? והיה לי ממש חבר טוב שישב בפאנל של הפטריוטים, לא יכולתי לסבול את הערוץ הזה, ועדיין מאוד שמחתי על קיומו. בסדר? אני חושבת שהיה חסר בנוף הישראלי, ערוץ תקשורת ימני, ערוץ טלוויזיה ימני. אני ממש מסכימה איתך שהאיזון זה דבר נחוץ, ואני הייתי נלחמת על, על קיומו. בסדר? ואחרי שאמרתי את זה, אני רוצה להגיד, מה זה הערוץ 14 הזה? כאילו, זה לא ערוץ ימני נורמלי, זה ערוץ מחולל כאוס. זה ערוץ שכל הזמן מפלרטט עם הדברים הכי הכי קיצוניים שיש. עכשיו, איך אני יכולה להראות שאני לא מתכוונת לסגור את חופש הביטוי ואני בעד תקשורת ימנית? רואים את מקור ראשון, עיתון שמאוד מאוד מעצבן אותי, הוא מאוד קשה לי לקריאה, בסדר? לא נהנית לקרוא אותו, פעם הייתי מקבלת אותו ביום שישי והפסקתי כי זה היה הורס לי את השבת. אבל עיתון, עיתון רציני עם אתיקה עיתונאית, עיתון מכובד, עיתון ממלכתי, מקור ראשון, אחלה, בסדר? ואז בא ערוץ 14 הזה, ואתה אומר, מה זה הדברים שאתם מביאים לשם? הבן אדם שעומד שם שנייה ואומר שהרכבות שנסעו לאושוויץ, הם, היה כתוב עליהם הפאי, שצריך לשחרר תיגל אמיר, זה ערוץ שהשתגע. את בעד לסגור אותו? לסגור אותו? לא. אני חושבת שזה צעד מאוד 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 קיצוני. אז הוא קל לי. אני לא בעד לסגור. ובזבזתי על זה כמה שניות מהזמן שלי, אז את הפתעת אותי, וזה חשוב מאוד, ואני שמח. עכשיו, אחרי שאמרתי את זה, מה שאתם עושים כל הזמן, זה מקור ראשון זה עיתון מעולף, חצי שמאל, והכל בסדר איתו. מקור ראשון זה... כן, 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 כן. זה מקור, אני מזכיר לך, זה אנשים ש... אל תצחקי, זה הזמן שלי אגב, את יכולה לצחוק בלב, אז זה עיתון שהכשיר את בנט, אל תתבלבלי, זה לא עיתון שאנחנו... שהוא שמאלן. שאנחנו לא, זה הזמן שלי, שאנחנו לא אוהבים בנט, שאיפשר את ממשלת השמאל. אבל זה שאתם עושים דמוניזציה של ערוץ 14, זה בעיניי מטורף. כי תראי, עיתון הארץ, שאני גורשתי ממנו על זה שאמרתי את האמת, זה עיתון שהקים חומת שקר ענקית. זאת אומרת, תזבי, מנקודת מבטי, עכשיו הוכח גם שצדקנו, השופטים אמרו שאין שוחד, 7 שנים או 5 שנים, אתם אומרים לנו, שוחד, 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 הכל היה שטויות. אמרנו לכם שזה שטויות, המשכתם לשקר. ערוץ 14 אמר את האמת. אני הולך אחרי התוכנית הזאת, יש לי פאנל בתוכנית של יעקב ברדוגו, עם דוקטור רן ברץ, לפעמים פרופסור טליה איינהורן, פרופסור סמימיאן דרש, עורך מעריב דורון כהן, זה אחת התוכניות הכי טובות בטלוויזיה. זה אם לא התוכנית ברמה הכי גבוהה. ואתם תמשיכו להגיד רק הסתה, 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 כי אתם תאספו ציטוט אחד. אני בטוח שאת לא ראית שעה אחת של ערוץ 14 בשבוע האחרון, כולו taken together. אז אתם לא יודעים מה הולך שם. אז אתם מוצאים אמירה של ארי שמה שהיא מגילה, וזה אני לא בעד לגרש אותו. קראתי להם להחזיר אותו דרך אגב, זה נראה לי מטופש הדבר הזה, מותר להגיד דברים גם שעורתים. אבל זה שגלית גוטמן אומרת על החרדים שהם מוצצי דם, אף אחד אף פעם לא אמר על ערוץ 12, שזה הופך אותו לערוץ של זה, שזה אף אחד לא קרא לסגור אותו. גלית גוטמן חטפה, אבל מה זה חטפה על הדבר הזה? אבל אף אחד לא קרא לסגור את הערוץ. כן, אבל אני רוצה להגיד על ערוץ 14 שוב. שים בצד שהעובדה שמדובר בערוץ מגויס לחלוטין, בסדר? בניגוד ל-12 ו-13 שיש להם הטיה חזקה שמאלה, ואני בכלל לא מתווכחת על זה, ערוץ 14 הוא ערוץ פוליטי ב-100% מגויס לביצור ממשלת נתניהו, ויש לו אג'נדה מובהקת. הארץ זה עיתון פוליטי מובהק, מגויס להפלת נתניהו. אז מה? אני לא בעד לסגור את הארץ. הארץ, הארץ זה ארגון תעמולה של שקרנים. אני לא בעד לסגור אותו. גדי, אני לא אמרתי שאני בעד לסגור את 14. אני לא בעד לסגור את 14. אני חושבת שלסגור כלי תקשורת.
הדמוניזציה שלו. אז למה את לא עושה גם של הארץ? אני יכולה, מותר לי להגיד בבקשה, בגלל שדיברנו על החרם, שאני מצפה... שקט! אני מצפה מערוץ 14 להפגין יותר שיקול דעת ואחריות באופן שבו הם מתבטאים שם. הסיפור הזה שעולה שי גולדן, בסדר? כבר כאילו בא להגיד אמירה על, על רוצח ראש הממשלה, יגאל עמיר, שהיא אמורה להיות אמירה קונצנזואלית וחשובה מאוד אחרי האירוע עם ארי שמאי. ובסוף יוצא לו מהפה שיגאל עמיר רוצח ראש הממשלה, זה כמו המפגינים עכשיו ברחובות, והוא עושה את ההשוואה הזאת, לא כאילו... הוא אמר את זה, צפיתי בזה. אם הוא אמר את זה, זה רע מאוד, אבל אני לא שמעתי. כן, אבל זה שוב ושוב, תקשיב, מטרללים שוב ושוב, ומפלרטטים עם קיצוניות גדולה מאוד שוב ושוב, ומאפשרים שם דברים ומחליקים דברים, והראל סגל מתנצל בפני ארי שמאי. אבל זה הרבה פחות קיצוני מהארץ, פולי. בארץ זה במה מתמדת ל-BDS, לאנטי-ציונות. אז זה לא הופך אותו ללא לגיטימי. תשמעי, לי סתמו שם את הפה, אבל זה זכותם. אני רק רוצה... זה זכותם. אני רק רוצה... אני לא קורא לסגור את הארץ. אבל אני לא קוראת לסגור את ערוץ 14. אני רק רוצה... האייטם הוא על חרם, רגע, כלכלי, שזה גם אתם עושים כל הזמן, חרם על שטראוס, חרם על קוקה-קולה, חרם על חרם, אבל לא על זה דיברתי. אני רוצה להגיד שבשורה התחתונה, מה שקורה, הסיפור הזה עם יגאל עמיר, הוא משל מצוין. הוא משל מצוין. ערוץ 14 מתחיל לזרוק דברים ולנרמל אותם לאט, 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 לאט. עוד שלושה חודשים כבר תהיה פה תנועה לשחרור יגאל עמיר. שהתחילה בערוץ 14. כן, כן. כמו שתהיה דיקטטורה משיחית, כמו שתהיה דיקטטורה משיחית, תהיה תנועה לשחרור יגאל עמיר. אנחנו צריכים להתקדם אל נושא שאני ממש אוהב. Then you must get cool, bad boys, bad boys. What you gonna do? אוקיי, אז עכשיו הייתה התפתחות דרמטית בחקירת הנטר ביידן, אז מיד הגישו את כתב האישום הזה. כתב האישום הזה זה חקירה ארוכה, הם בחרו תזמון, ואכן כל התקשורת החדשות זה יש כתב אישום נגד טראמפ. מה שקרה עם משפחת ביידן עכשיו ומה שקורה הוא פשוט מדהים. אני כתבתי את זה לראשונה בהארץ, ואז קראו לסגור לי את המדור. נחשי למה? כי אמרו שזאת אוריית קונספירציה. זה מה שאמרו. לא מופתע. בטח היא הייתה. אז עכשיו, בטח היא הייתה תיאוריית קונספירציה, אין ספק. אז עכשיו, צריך להסביר מה קורה באמת בארצות הברית. היה עדות של דבון ארצ'ר, וכל האפשרות להפריד את ג'ו ביידן מהשוחד שקיבל הבן שלו הנרקומן, מהמפלגה הקומוניסטית הסינית, מבוריזמה, מעוד כל מיני גורמים, את זה מסגרו בתוך חקירת מס, הייתה בעיית מס של הנטר ביידן, וג'ו אמר שהוא לא קשור. עכשיו בא דבון ארצ'ר, שותף של הנטר ביידן, ואמר, בפגישות עסקים עם כל האנשים האלה, כל מיני אוליגרכים באוקראינה, הנטר היה שם את אבא שלו על ספיקרפון, ואבא שלו היה סגן הנשיא, והם היו מדברים על מזג האוויר. עכשיו, זה קושר את ג'ו ביידן ישירות לדבר, שאנחנו כבר יודעים שהוא קשור. איך אנחנו יודעים? כי ג'ו ביידן בעצמו אמר, שתביני את רמת ההסתרה של התקשורת. ומי את נאנחת על תיאוריית הקונספירציה, אז בואי אני רק אשים את העובדות, ותכף נראה את ג'ו ביידן בעצמו, אז הוא יהיה לו תיאוריית קונספירציה, היא צוחקת, זה מדהים. זה מדהים. מה קורה לשמאל בפגישה עם המציאות? אז ככה, פולי, בבוריזמה זה חברת... רגע, אני קולטת שאין לך שעון, אני יכולה לדבר. זה חברת, אבל בואי תקשיבי רגע. לא, רגע, לא, תן לי לדבר. אז תגיד לי מתי אני אתחל לדבר. בואי תקשיבי שתי דקות, לא יקרה כלום. תקשיבי לתיאוריית קונספירציה מדהימה. בוריזמה זה חברת... לא, גדי, לא, ברצינות, לא, גדי, נותן. טוב, מהר, אבל תעשה את זה. אני רוצה להגיע לציטוט מג'ו ביידן, אז אני אגיד לך רק את העובדות. אוקיי. הנטר ביידן קיבל 83 אלף דולר לחודש מחברת אנרגיה אוקראינית מושחתת בשם בוריזמה. אין שום סיבה שהיא תשלם להנטר ביידן, כן. חוץ מזה שאבא שלו היה איש בממשל אובמה אחראי על המדיניות מול אוקראינה. ואכן זה מאוד השתלם להם. כי כשג'ו ביידן הגיע לאוקראינה והתנהלה חקירה נגד בוריזמה, הוא אמר להם שארצות הברית לא תיתן להם את הערבות להלוואות, עד שהם לא יפטרו את התובע שחוקר את בוריזמה. זאת אומרת, הוא השתמש במדיניות של ארצות הברית בשביל לגמול לחברה שאחר כך התברר שהוא קיבל מהחמישה מיליון דולר. עכשיו את חושבת שאני אומר את זה בתיאוריית קונספירציה? לא, אני חושבת גם... בואי תשמעי את ג'ו. רגע, בואו נשמע את ג'ו משוויץ בזה. טוב. I said, I'm telling you, you're not getting a billion dollars. I said, you're not getting a billion. I'm going to be leaving here. And I think it was, what, 6 hours? I looked, I said, I'm leaving in 6 hours. If the prosecutor's not fired, you're not getting the money. Well, son of a bitch. Got fired.
Well, son of a bitch, he got fired. טוב, אני אין לי מושג באיזה הקשר הווידאו שעכשיו שמת פה נאמר. אז הסברת לי, תקשיב, בוא, תכף תגיד גם שהילרי קלינטון ניהלה רשת של פדופילים מפיצריה, נכון? לא, הסיפור של קונספירציה... לא, אי אפשר להלעיג עובדות על ידי קונספירציות שבאמת הן קונספירציות. לא, רגע, מה זה עובדות? אמרת את זה עכשיו, אבל זה שאתה אומר שזה עובדות, לא הופך את זה לעובדות. אני רוצה להגיד אמירה אחרת, בסדר? הקליפ שקדם לדיון הזה בא עם השיר Bad Boys, Bad Boys, What You Gonna Do, זה היה אגב משעשע, אבל זה היה גם קצת מקומם. לשים את טראמפ ואת ביידן באותו שיר של Bad Boys, זה מגוחך. זה מגוחך. להשוות את ביידן לטראמפ בשחיתות, עזוב בשחיתות, במסוכנות, במסוכנות, זה טירוף. טראמפ הוא בקנה מידה היסטורי, מנהיג אולי הכי מסוכן של המאה ה-21. האיש הזה הוא כל כך לא ליניארי, שאי אפשר לדעת אף פעם מה אפשר לצפות ממנו. עכשיו, ביידן יש לו חולשות, בוודאי שיש לו, הוא גם מאוד מבוגר, הוא נוהג למעוד מפה לשם, בסדר? יכול להיות שיש פרשת שחיתות שקשורה לבן שלו. אין בכלל מה להשוות. תביא לי כל אחד אחר. רק לא את טראמפ, אם האיש הזה ייבחר שוב לנשיאות, בסדר? מבחינתי, אנחנו כנראה נמצאים בקץ ההיסטוריה. זה אחד האנשים הכי מסוכנים שידענו בעשרות השנים האחרונות. טוב, אני אגיד רק... וזה שאתה מתייחס אליהם בהשוואה, ביידן מול טראמפ, נראה לי פשוט מטורף. אין לנו זמן. את טראמפ חקרו 4 שנים ולא מצאו שום שחיתות, וביידן... לא, הוא איש לא מושחת, ברור, הוא מושחת. לא מצאו, פולי, אפשר... ללא רבב, איש ממלכתי. לא אמרתי שהוא איש ממלכתי, אמרתי שלא מצאו שום שחיתות. לא מצאו שום שחיתות. רגע, אני רוצה להעביר את הנשיאות. אני רוצה לגמור משפט. ברשותך, כי אנחנו צריכים לעבור נושא. אני כתבתי את הדברים האלה על שחיתות של משפחת ביידן, שמקבלת שוחד מסין, שקיבלה שוחד מבוריסמה, ושמתי את המאמר הזה בארץ, וכולם אמרו את מה שאת אומרת. היי, תיאורת קונספירציה, שטויות, אבל עם פייק ניוז. עיתונאי, איתי ורד, נדמה לי, קוראים לו מידיעות אחרונות, דרש מעמוס שוקן, יסגור לי את המדור. עליתי לטוויטר, אמרתי שמישהו ימצא טעות אחת עובדתית במאמר שלי. טעות אחת. את יודעת, עד היום מישהו מצא. טעות אחת. כתבתי שהבנק של סין נתן לחברה של הנטר ביידן, כי הנטר ביידן הוא איש עסקים גדול, $1.5 מיליארד. וזה לא נכון. הוא נתן לו קו אשראי של $1.5 מיליארד. זאת הייתה הטעות היחידה. אז אתם תמשיכו להתכחש לעובדות, אבל זה הנשיא הכי מושחת בהיסטוריה של ארצות הברית. אני לא מתווכחת עם העובדות. ואני לא רוצה להגיד עוד פעם, כן, את לא מתווכחת עם העובדות, כי אני חושבת שהעובדות בעניין הזה חשובות, אני חושבת שאי אפשר להשוות. עובדות לא חשובות. וגם ממה שאמרת... לא חשובות עובדות. לא, הן חשובות, אבל אין בכלל מה להשוות לרמת המסוכנות של טראמפ. דיברנו על שחיתות ולא מסוכנות, ואנחנו צריכים להתקדם לקראת טו באב. האם יש לנו... קליל וחמוד. האם יש לנו מחרוזת שירי אהבה לכבוד טו באב? בבקשה. איך אפשר? מי התחיל עם מי? מי היה הראשון שאמר אני אוהב? נערים חברים? מי יוזם את הדייטים? אני חושב שאתם יכולים ללמוד מאיתנו שאפשר גם לריב וגם להתפייס. אתה יודע מה רציתי להגיד לך על זה? אנחנו יכולים להפסיק את הריקוד? אין מוזיקה. אני רציתי להגיד לך שהיה לפני כמה שבועות איזה אירוע בכנסת, שאני חושבת שזה היה חבר הכנסת בועז טופורובסקי, שחזר מניתוח כזה, אני חושבת שהוא על קביים ועם כזה סד בצוואר, וכולם כזה חיבקו אותו, והוא התחבק עם כולם, וזה היה נורא יפה, כי זה היה קואליציה ואופוזיציה, בלב, באמת, בחוץ, שנאה, משבר, אין, אנשים הולכים מכות ברחובות וזה, וכאילו הוא התחבק שם ונתניהו, בירך אותו וכל זה. ואז היו מלא כאילו תגובות כאלה, שמה זה נכנסו בבועז טופורובסקי ובזה, ואמרו, מה, איך אתה משתף פעולה עם הזה, וכאילו, אני חושבת שהאזרחים הרבה פעמים הם לא מצליחים להבין, כי זה כל כך, כל כך אמיתי וכל כך רגשי וכל כך כאילו, שנורא קשה לראות מעבר לסערה הפוליטית את הבני אדם, נכון? זה נורא נורא קשה. כן. ואז בא הקליפ הזה ויום אהבה, ואתה נזכר שבאמת אנשים הם בני אדם, וגם אני ואתה פה, זה קטע, נכון? אנחנו לפעמים כמעט אוכלים אחד את השני מרוב עצבים וכועסים ומעליבים והכל. לא רואים שיורד לי דם. אבל הם לא רואים שאנחנו מסתדרים מאוד טוב מחוץ לאולפן.
ובסוף אני חושבת שיש, זה היה קליפ מחמם לב. כן, ועל רקע זה שיש אנשים שאומרים שאנחנו לא אנשים אחים אנחנו. אז בואי נאמר ביחד לסיום שכן אנשים אחים אנחנו. אני חש משפעית חושבת, אגב, אני שמה את הפוליטיקאים בצד, ואני חושבת שישראלים צריכים לחתור, לחזור להיות משפחה אחת. מעולה, the program is thus adjourned. תודה רבה לכם שהייתם איתנו, אנחנו שמחים לגמור בטון הזה, אנחנו נהיה בשבוע הבא בעוד תוכנית של מבקרי המדינה.